הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. הרדיו הבינתחומי. הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי זה כל ישראל. 106.2 FM. אוקיי, חזרנו. אמרנו, נעבור קצת לנושא ילדים. כן, נושא כאוב אך קרוב לליבנו. נמצאת איתנו על הקו חניתה כושר מהמועצה לשלום הילד, שהיא מנהלת מחלקת ההדרכה של המועצה. שלום חניתה. שלום. אנחנו מדברים בתוכנית, כמו שבטח ניחשת, על הגזרות החדשות המתוכננות, הן עוד לא גזרות דרך אגב. ובטוקבקים אומרים, את יודעת, יש את עם ישראל, הוא בטוקבקים, אומר, זה רק פוגע בחרדים. מה את אומרת? אז קודם כל אנחנו כמובן מתנגדים לזה מכל לכל, ואני אסביר. אני חושבת שקודם כל כדי להסביר את זה וכדי להבין למה זה לא פוגע רק בחרדים אלא בכל הילדים, צריך קצת להיזכר ולהבין מה עם קצבאות הילדים. קצבת הילדים היא לא איזושהי מתנת חינם או איזושהי תמיכת צעד, זה בעצם איזשהו חלק ממערכת הביטחון הסוציאלי שנועדה לסייע למשפחות בהוצאות שיש להם על גידול הילדים. זה מבסס על איזושהי הנחה של משפחות שיש בהם ילדים, יש יותר הוצאות, וזה בסך הכל ביטוי מאוד מאוד מזערי להתחשבות בהוצאות המשפחה על גידול ילדים. זה בעצם, יש כאן מטרה להעביר משאבים ממשפחות בלי ילדים למשפחות עם ילדים, ולא ממשפחות חילוניות למשפחות דתיות. זו שיטה שנהוגה בכל העולם המערבי. אין שום מדינה בעולם המערבי שבה לא ניתן איזשהו ביטוי בקצבאות או במיסוי לגודל המשפחה. זה לא איש פוליטי החליט את זה, לא מהמגזר החרדי ולא מהמגזר הערבי. זה שיטה נהוגה בעולם המערבי. אם וכאשר יהיה קיצוץ בקצבאות הילדים, זה יפגע לא רק בילדים חרדים, זה יפגע בכל הילדים. ואני רוצה רק לומר שיש כל הזמן טענות שמרבית הקצבאות הולכות למשפחות עם הרבה ילדים, ואני אתן קצת נתונים. אנחנו לפעמים מבססים את הדיון שלנו על פאניקה מוסרית או ציבורית ולא על נתונים. בישראל יש היום 1,000,000 משפחות. 82% מהם זה משפחות עד 3 ילדים. לכמה משפחות מתוך כל המספר הזה יש? לאיזה שיעור מהמשפחות יש 6 ילדים ויותר שעליהם אנחנו מדברים, שהם לוקחים לנו את כל הקצבאות? זה 4% בלבד. 4% בלבד. לכמה משפחות בישראל יש 11 ילדים? זה שמעתי ברדיו מישהו אמר, זה הולך למשפחות עם 11 ילדים, 1,000 משפחות. כך שזה בוודאי לא הולך רק לילדים חרדים. זה טיעון פופוליסטי שמיועד להסוות את זה שזאת פגיעה כלכלית ברוב המשפחות בישראל. נכון, אני לא אכנס לזה טיעון פופוליסטי או לא, אבל אני אומר שיש כאן גזרות כלכליות מאוד קשות, שאי אפשר להתעלם מזה שהן מוטות לרעת החלשים בחברה, והקבוצה הכי מוחלשת בחברה היום היא ילדים, כי לילדים אין כוח פוליטי, אף אחד לא מגן על האינטרסים שלהם, ובהחלט יש כאן מישהו שכח, אני לא יודעת מה הסיבה לזה שהוא שכח, אם אני לא שופטת אנשים, אבל בהחלט מישהו שכח במי זה פוגע, ויש כאן, כן, אנחנו כן מרגישים שיש משהו בדיון הציבורי, איזושהי ככה שנאה ורושם שלילי שכל הקצבאות הולכות לחרדים, ואם נפסיק את הקצבאות אז הם גם יפסיקו ללדת ילדים, כאילו 175 שקלים שנותנים להם, על זה בן אדם שוקל אם להביא ילד לעולם או לא. שזה נראה לנו טיעון מגוחך, ומכל הדיון הזה נשכח הדבר האמיתי, שתהיה פה פגיעה בילדים, והפגיעה תהיה פגיעה אנושה, היא תפגע גם במשפחות, גם עם ילדים שכבר נמצאים מתחת לקו העוני, כי הם בעצם לא יצליחו להיחלץ. מה תהיה הפגיעה בעצם? אנחנו עוד לא... זה חשוב לשאול, ואני גם אתן על זה נתונים. קודם כל, הפגיעה תהיה במספר הילדים שיחיו מתחת לקו העוני. יותר ילדים יעברו לחיות מתחת לקו העוני. זה אחד. 2, תהיה הרעה במצב של ילדים שכבר חיים מתחת לקו העוני. זאת אומרת, תהיה פה פגיעה בבריאות שלהם, בחינוך שלהם וביכולת שלהם להיחלץ ממעגל העוני, ואני רוצה להסביר את זה. ב-2011 היו 35% ילדים שחיו מתחת לקו העוני. זה דרך אגב כמעט 1,000,000 ילדים. אבל אם לא היו תשלומי העברה ומיסים, שזה חלק גדול מזה זה קצבאות הילדים, 42% מהילדים היו מתחת לקו העוני. זאת אומרת שקצבאות הילדים ביחד עם זיכויי מס אחרים הצליחו לחלץ מעל 6% מהילדים מקו העוני. אם אנחנו נקטט בקצבאות הילדים שהם חלק מרכזי מהדבר הזה, אז יותר ילדים ייפלו מתחת לקו העוני, ואנחנו נחלץ פחות ילדים מתחת לקו העוני. דרך אגב, בשנת 2000, לפני הקיצוץ הגדול בקצבאות הילדים, הרי כל הזמן יש קיצוץ, המדינה הצליחה לחלץ 12% מהילדים מתחת לקו העוני.
עכשיו אנחנו מצליחים לקצץ רק 6% מהילדים מתחת לקו העוני, ויהיה קיצוץ, זה תהיה פגיעה קשה, ואני אפילו רוצה לתת איזושהי דוגמה לפגיעה שאנחנו גם לא חושבים עליה. קודם כל אני רוצה לומר שמרבית הילדים שיפגעו זה ילדים במשפחות קטנות עם הורים עובדים, ולא ילדים במשפחות גדולות עם הורים לא. זאת בדיוק הייתה השאלה הבאה שלי, בהקשר של האימהות העובדות, מפני שמדובר גם על קיצוץ בצהרונים, זאת אומרת, קיצוץ ההשתתפות בכל מה שנוגע בצהרונים, ואז אימהות עובדות וילדים של אימהות עובדות ייפגעו מכל הכיוונים. נכון, יש שורה של גזרות, אם זה המע"מ, אם זה הצהרונים שאתם מציינים, אם זה העלאת המע"מ על פירות וירקות, יש שורה של גזרות כלכליות, ואני לא מתפלאת לשמוע, ובטח גם אתם, שהראשונים להיפגע, זה באמת הילדים, וילדים של משפחות, אני חושבת שזה הרעש הציבורי, שילדים במשפחות שבהם שני ההורים עובדים, אבל אפילו לא צהרונים, אני אתן דוגמה עוד מקצבאות הילדים, אפילו משפחה מאבדת, הקצבה לילד ראשון היא 175 שקלים, לילד השני זה 263 שקלים, אז אפשר לבוא ולומר, בסך הכל משפחה עם שני ילדים מאבדת 438 שקלים, אבל זה מה שיקבע אם הילד ילך לחוג או לא. אם הילד יצא לטיול שנתי או לא, אם הילד יקבל איזשהו טיפול משלים רפואי, אם המשפחה תקנה דבר כזה או אחר, שהוא עשוי להיות מאוד מאוד רלוונטי ומאוד מאוד משמעותי לחיים של הילד. בוודאי הדוגמה הזאת של הצהרונים היא מהותית, כי היא מה שמאפשרת לנשים לצאת לעבוד. גם הידחקות מתחת לקו העוני יש לה משמעויות נוספות, מעבר לרווחה, ילדים שנדחקים מתחת לקו העוני, בסופו של דבר, המדינה תפגוש אותם בכובעים אחרים, עם דרך מערכת הרווחה, וגם שם כל התקציבים הולכים להיפגע פגיעה אנושה נוספת. זה נקודה מצוינת, בדיוק קראתי על זה מאמר מערכת שבאמת נאמר בו שכל הכסף שאנחנו משקיעים היום בקצבאות ילדים, או בכל מיני תמיכות אחרות שהולכות לילדים, קצבאות ילדים זה רק חלק מזה, אנחנו נפגוש אחר כך באמת באנשים בוגרים, מתפקדים, שיחזירו את זה לחברה על אחת כמה וכמה, בכך שהם יהיו אנשים מתפקדים ובעצם יתרמו למשק, ולכן זה ראייה מאוד מאוד חשובה, שבעצם ההשקעה היום בילדים היא גם לעתיד, אם כי אנחנו תמיד מקפידים להגיד במועצה שחשוב להשקיע בילדים גם קודם כל כדי שתהיה להם איכות חיים בהווה, לא רק בגלל שהם איזשהו משאב לעתיד, אבל בהחלט גם בגלל שהם המשאב העתידי שלנו. אבל משני הסיבות, כי גם כרגע בהווה אנחנו לא רוצים שיהיו ילדים עניים, אנחנו גם לא רוצים ילדים שלא ילכו לחוגים ולא ילכו לטיול שנתי או לא ילכו לצהרונים, בזכות התוספת הבאמת מזערית של כמה מאות שקלים, היא מזערית למדינה, אבל היא משמעותית למשפחה. אני אתן לכם דוגמה, משפחה עם 3 ילדים מקבלת כמעט 1,000 שקל מקצבאות הילדים, אם שני ההורים עובדים מאוד קשה, ומגיעים אפילו ל14,000 שקל נטו, אז 1,000 שקל פחות או יותר, אנחנו נוכל להסכים על זה שזה הרבה כסף בתוך הכנסה של 14,000 שקל. מה גם שההכנסות הולכות להרבה מאוד מיסים עקיפים שיש לנו לשלם, ובסופו של דבר, איכות החיים של המשפחה נפגעת, אין ספק. אבל זה בדיוק העניין, שקצבאות הילדים הם סוג של מס, זה בעצם מס עקיף, זה בדיוק העניין. בוודאי, זה ביטוח לאומי. בדיוק, וברגע שאני קצץ את הקצבאות, אז המשפחות עם ילדים ישלמו יותר מס. המס שלהם יגדל בין 1% ל5% ואפילו יותר מזה. המס של משפחות עם ילדים יגדל. משפחות עם ילדים שיש להם פחות הכנסות ויותר הוצאות, יהיה להם עכשיו יותר הוצאות. כן, רק שהילדים לא יכולים לשבות. נכון. הם יכולים, מה זה ייתן להם לילדים לשבות? קודם כל חשוב את קודם כל שנשמיע את כולם, ארגונים כמונו או תוכניות רדיו כמו שאתם עושים, אז צריך לעזור להם להשמיע את הקול שלהם, וזה נכון, ילדים עם אוכלוסייה מוחלשת, יש עוד כל מיני אוכלוסיות מוחלשות כמו קשישים, דרך אגב גם נשים, אבל ילדים הם בראש הרשימה, וקל מאוד לפגוע במי שלא בוחר בנו, לא צריך להתחשב בקול שלהם, כי הם לא יבחרו בנו בבחירות. עוד לא לקחו לנו את זכות ההצבעה כנשים, נכון? או שזאת אחת הגזרות שאני עוד לא מודעת עליהן? לא, כי זה יכול להיות שזה יבוא. נתנו לנו אותה לא לפני הרבה זמן, זאת אומרת שאחת הפגיעות באוכלוסיות זה לא רק בזכויות החברתיות הכלכליות שלהם, זה גם בזכויות שלהם להשתתף, באיזה מידה יש להם זכות להשתתף בתוך החברה שבה הם חיים. ונשים כרגע ניתנו להם ב-150 השנה האחרונה זכויות להשתתפות, אבל לילדים... אבל אם דוחקים אותנו ככה משוק העבודה, באמצעות הורדת ההשתתפות בצהרונים וכולי, בסופו של דבר, הזכות של נשים להשתתף כשותפות בחברה, גם היא הולכת ומצטמצמת מגזרות כאלה, בין היתר שילדים נמצאים באחריות ברוב המקרים, ברוב המכריע של המקרים, באחריותן של אמהות. נכון, אנחנו תמיד אומרים שפגיעה בילדים זה פגיעה במשפחות וזה פגיעה בהורים. אם אתה פוגע במשפחה, אתה פוגע בהורי. ההורי מאבד מהתפקוד שלו, מהיכולת שלו הכלכלית, לפעמים גם הרגשית, לטפל בילד. אם הוא לא יכול לטפל בילד, אז הילד נפגע. אי אפשר להסתכל, ילד לא תלוי בעולם, לא חי בוואקום, הוא חי בתוך משפחה. והעזרה למשפחה נועדה על מנת באמת לספק לילד חיים טובים יותר, ואני מסכימה איתך בהחלט.
עכשיו נחזור לרעיון של השבתת ילדים. ואני קורא לילדים שלי לשבות. אני חושבת שכאימהות אנחנו יכולות וצריכות לצאת לרחובות. כאימהות, כן, והילדים ישבתו בבית, הם לא יפריעו. אפשר להביא את הילדים להפגנות, אלה הפגנות ידידותיות, ובמחאה החברתית בקיץ, לא שעבר אלא לפניו, הייתה הפגנה שאני מכירה אימהות רבות שבאו עם עגלות להפגנה, בכל הנושא של פגיעה בנשים שהיא פגיעה בילדים. אז אם כבר העליתם את הנושא הזה, אני רק חייבת להעיר בהערה שדווקא אנחנו כן מתנגדים לשימוש בילדים בהפגנות, אם זה שימוש פופוליסטי, אבל מה שכן אפשר לעשות, אנחנו מדברים על זה בצחוק, אבל זה לא מצחיק, יש מועצות תלמידים מצוינות, ילדים מתכנסים גם במועצות תלמידים, המועצות האלה גם פועלות באופן עירוני, אפשר בהחלט שהעיריות יביאו את זה לסדרם על סדר היום של פעילות המועצה או מועצת הנוער העירונית, ושהם בהחלט יעשו עם זה משהו, זה לא חייב להיות הפגנה, זה יכול להיות הפגנה, זה יכול להיות איזושהי... כל מחאה של תלמידים בכתב או בעל פה. אספות הסברה. חנית כושר, מהמועצה לשלום הילד, תודה רבה שהיית איתנו. בשמחה, תודה רבה לכם. לא עודדת אותנו, אבל נתת לנו נתונים מאוד חשובים.